היי, כאן אמן הבלונים ברק דגן, והיום אני רוצה ללמד אתכם איך עושים דג מבלונים. אז בואו ונראה איך יוצרים דג מבלונים. כדי ליצור את הדג אני הולך להשתמש בבלון גלגל, אפשר כמובן לבחור כל צבע אחר. את הבלון הזה ניפחתי די מעט, השארתי כ8 אצבעות של בלון לא מנופח בקצה. אגב, ההדרכה הזאת מתבססת על הידיעה שאתם יודעים מה זה פינץ' טוויסט ואתם יודעים איך לעשות פינץ' טוויסט. אם אתם עדיין מסתבכים עם פינץ' טוויסטים או שאתם לא יודעים איך עושים, אז אתם מוזמנים לצפות בסרטון אחר שלי שמסביר איך עושים פינץ' טוויסט בצורה מעמיקה. בתחילת הבלון אני הולך לעשות בועה עגולה שהופכת לפינץ' טוויסט, ואחריה אני הולך לעשות עוד בועה עגולה שגם היא תהפוך לפינץ' טוויסט. זה יהיה השפתיים של הדג. עכשיו אני הולך לעשות בועה של 4 אצבעות. כמובן שמדי פעם אני מרכך את הבלון, זה תמיד נכון. בועה של 4 אצבעות, ואחריה עוד פינץ' טוויסט. עכשיו אני הולך לעשות עוד בועה של 4 אצבעות, ואחריה עוד בועה עגולה שגם היא תהפוך לפינץ' טוויסט. עכשיו, את השארית של הבלון אני הולך להחזיר לפינץ' טוויסט הזה. כלומר, אני הולך לעשות בועה באורך זהה, ולשדך אותה לפינץ' טוויסט. אוקיי, עכשיו אני הולך לעשות עוד בועה של 4 אצבעות, שאחריה 2 בועות של בערך 6 אצבעות. בועות יחסית ארוכות וגם מאוד מאוד רכות. שימו לב, אני הולך לרכך את הבלון, לעשות בועה ארוכה ואחריה עוד בועה באותו אורך. את 2 הבועות האלה אני הולך לסובב ובעצם לשדך ביחד. ועכשיו אני הולך לקחת את הבועות האלה, להפריד ביניהן ולקרב את הכפל הזה עד הכפל הזה. למעשה אני הולך לעשות 2 לופ טוויסטים על ידי זה שאני מועך חזק את הבועות ומסובב את אחת מהן. ממש ככה. ועכשיו אני רק רוצה לסבר לכם את האוזן או את העין, איפה אנחנו נמצאים. כאן השפתיים של הדג, כאן הזנב של הדג, ועכשיו אנחנו הולכים לעשות את החלק הזה, שהוא הולך בעצם להיות סימטרי לחלק הזה. אז, אני הולך לעשות בועה אחת בגודל זה לבועה שלידה, שמולה. לסובב אותה סביב הפינץ' טוויסט, ולקחת את שארית הבלון, ולנעול אותו סביב השפתיים של הדג. עכשיו, בשלב הזה, את השארית של הבלון אנחנו כבר לא צריכים, ולכן אני הולך לפוצץ אותה, אני הולך לעשות בועה קטנטונת בקצה של הבלון, ואותה אני הולך לפוצץ. ואז אני מוציא את האוויר, ועם השארית הזאת, את השארית אני מסובב סביב השפתיים של הדג. בואו נסדר קצת את הדג. זהירות כי דגים חלקים. ועכשיו אני הולך להכניס לכאן, לחלל הזה שיש כאן, עיניים. את העיניים אני הולך לעשות מבלון 260 לבן, שניפחתי ממש ממש קצת, ואני הולך לעשות לופ טוויסט שהולך להשתדך לכאן. בואו תראו איך זה נראה, אני מועך חזק את הבלון, עושה אותו רך, ויוצר לופ טוויסט כבר בתחילת הבלון. את הקשר של הבלון אני הולך לסובב
סביב הכפל הזה, ככה, ואז אני הולך לקחת את הפייה של הבלון ולהשחיל אותה דרך הלופ טוויסט. ככה. אחר כך אני הולך לעשות עוד קשר כדי שהדבר הזה פה לא יתפרק. את החלק הזה של הבלון אני כבר לא צריך, ולכן אני אעשה כאן בועה קטנה, בועה הזאת, ואיתה אני הולך לגזור את הכפל שיש מאחוריה. זה משאיר לי לופ טוויסט קטן ולבן. את הלופ טוויסט הזה אני הולך לשדך לשפתיים של הדג, ואז להשחיל אותו מאחורי השפתיים, בתוך החלל הזה. ממש ככה. וכמובן שאני עכשיו יצייר עיניים. והדג שלנו מוכן. נכון שהוא חמוד? אז אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון הזה ושהצלחתם לעשות את הדג. ובכל מקרה אני אשמח אם תעשו לייק לדף הפייסבוק שלי, שהכתובת שלו מופיעה ממש כרגע כאן למעלה או למטה או איפשהו כאן מסביב לוידאו. אז אני מקווה שנתראה בהקדם. להתראות.